אהלן חברים, מה נשמע? כאן אסף מעולם האפוקסי, ובסרטון הקרוב אנחנו הולכים עכשיו ללמוד איך עושים ציפוי אפוקסי בשיטת הפורינג. שיטת הפורינג זה בעצם שיטה שבה אנחנו עובדים על פלטה שהיא קיימת. לצורך העניין יש לנו פה פלטה של MDF, שהשיטה הזאת היא בעצם שכבה של אפוקסי שאפשר לעשות אותה עם צבעים, עם גוונים, ולקבל אפקט שהוא כמו שיש. אפשר לעשות אותו איך שרוצים, בשכבות, בסגנונות של גלים, כל מה שאתם רוצים. אחת היתרונות שלה היא שהיא מאוד מאוד קלה לביצוע, לא צריך אחרי זה לשייף אותה ולעשות המון אבק ובלגן, ואנחנו משתמשים בכמות חומר שהיא יחסית מאוד מאוד קטנה, מכיוון שהיציקה שלנו היא בעובי של בערך 3 מילימטרים, וזה מה שמספיק לנו. אז בתור התחלה, אני הכנתי את המשטח שלי, כמו שאמרתי, יש לנו פלטה של MDF. MDF זה בעצם חומר מעולם הנגרות, סוג של המון סיבים מודבקים ודחוסים ביחד. מה שאני עשיתי לו, אני הכנתי אותו בליטוש, ליטשתי אותו בנייר 220 כדי ליצור לו שטח פנים וחספוס. והשלב הראשון שאני רוצה לעשות הוא בעצם לעשות לו פריימר, לעשות לו בסיס, לעשות לו שכבה של איתום. אז את השכבת פריימר שלי אני משתמש בצבע, ואני אתן לו ממש צביעה מאוד קלה ומאוד עדינה, שהמטרה שלה היא בעצם לאטום את העץ ולייצר לי גם שטח פנים שלאחר מכן האפוקסי יוכל להידבק עליו. אז אני מתחיל ממש ככה עם רולר, שכבה מאוד עדינה. את הצבע של הפריימר אנחנו נשתדל תמיד לעשות בגוון שהוא יכול להיות יחסית דומה לגוון של האפוקסי שנעשה לאחר מכן. אם אני רוצה לעשות אפוקסי שהוא אחרי זה יהיה בפנים מאוד בהירים ולא קהים וחזקים, אני אפילו יכול להשתמש גם בצבע לבן או באיזה תכלת או משהו בסגנון, משהו דומה. אתם רואים, אני מורח אותו ככה, טוב. מה שהצבע עושה הוא בעצם אוטם לי את העץ. הוא ממש ספג בו, הוא מחלחל, ואחרי זה הוא מונע לי מבועות אוויר שנספגות בתוך החומר והאפוקסי לצאת. לראות ככה אני עובר עליו ממש יסודי. חוזר קצת על האזורים שהייתי בהם, שיספק כמו שצריך. כמובן גם מהדפנות, שיהיה אטום כמו שצריך. בינתיים אני יכול לספר לכם שאנחנו נמצאים ברעננה, ברחוב המלאכה 18, ואצלנו תוכלו למצוא את כל סוגי החומרים, כל האפוקסי, ליציקות, לציפויים, לפורינג, כמו שאנחנו עושים עכשיו, לרצפות, חומרי גלם, עצים, צבעים, פיגמנטים, כלי עבודה, כל מה שאתם צריכים כדי לעבוד בתחום, לעבוד ביצירה, בטון, גבס, ממש כל החומרים אצלנו. אתם מוזמנים להגיע, לקבל הדרכה מקיפה. אנחנו עושים גם קורסים, סדנאות מקצועיות לאפוקסי בעץ, כל מה שאתם צריכים. אנחנו הכתובת שלכם, גם בוואטסאפ, מוזמנים להתקשר, לשלוח הודעות, נענה לכם. אתם יכולים להזמין מהאתר שלנו מוצרים. הכל פה בשבילכם, באהבה. וזה השלב הראשון.
חברים. כרגע אני נותן לצבע הבסיס שלי לפריימר להתייבש. חתיכות יותר קטנות אפשר גם לרסס עם ספרי צבע, זה גם עובד מצוין. העיקר שתהיה לנו שכבה בסיס, שכבה שאותמת לנו את הפלטה, את ה-MDF. אני אתן לו עכשיו כמה שעות עד מחר להתייבש, ואז נוכל להמשיך לשלב הבא שלנו, שזה בעצם השכבה של האפוקסי עצמו, הפורינג והמשך התהליך. עכשיו, אחרי שהמשטח שלנו התייבש, שכבת הפריימר הראשונה שעשינו פה עם הצבע יבשה לגמרי, אפשר להתחיל לעבוד ולתכנן את האפוקסי שלנו. אז מה השלב הבא? השלב הבא, אחרי שהשכבה שלנו התייבשה, אנחנו משתמשים בנייר דבק. נייר דבק הוא בעצם נותן לנו כמו מסגרת, נותן לנו פה תחום, שבהמשך אנחנו נוריד אותו, אבל בשלב הראשוני הוא יוצר לנו בסיס שהחומר יישב, יתייצב על הפלטה שלנו, ולאחר מכן יתחיל בנזילה ויעטוף לנו גם את הדפנות. אני נוטף אותו פה בצורה כמה שיותר ישר ודואג שהוא יהיה דביק ושהוא יצמד לדפנות, ממש טוב. ככה. כמה שיותר ישר. השלב הבא שלי זה החומרים, אז מה אני צריך פה בשביל להתחיל לעבוד? קודם כל, אפוקסי. יש לנו את האפוקסי שלנו, אפוקסי מסוג למסה, זה מה שנקרא חומר הבית שלנו, חומר מאוד איכותי, אפשר לעשות איתו המון סוגים של עבודות, אם זה ציפויים, אם זה עבודות עם יציקות, אם זה מזוזות, דברים קטנים, גדולים, חומר מעולה, מתייבש מאוד מהר, נוח לעבודה. הוא מגיע ביחס של 2:1, זאת אומרת, על כל קילו שאני שם מהבסיס, אני שם חצי קילו מהמקשט, פשוט מאוד. מאוד אני צריך, כוסות עירוב קטנות, פיגמנטים. פה בחרתי להשתמש בפיגמנטים בגוונים של כחול, טורקיז, תכלת, סגנון של הים, כלי עירוב גדול ומשקל דיגיטלי. מה שאני כרגע מתחיל לעשות, אני מתחיל להכין את החומר, אני מתחיל להכין את כל האפוקסי שלי שחסר לי את כל המשטח. אחרי שאני מכין את כל התערובת, אני מחלק אותה לכוסות, כל כוס תקבל גוון, ונתחיל לגזור אותו בצורה שהכל ישתלב ביחד ויהיה חלק ויפה. בתור התחלה, נתחיל עם האפוקסי עצמו. בעבודה עם האפוקסי, לעבוד בצורה מאוד מדויקת, לפי משקל, לא לזייף, כי מי שיעבוד בצורה לא מדויקת, החומר שלו פשוט ייהרס ולא יתקשר, או שיהיו לו בעיות, אנחנו לא רוצים שתקרה לנו. מהבסיס שמתי עכשיו 3 קילו, זה אומר שמהמקשה אני שם 1.5 קילו, חצי מהכמות. כמובן שעובדים עם החומרים, לעבוד עם ציוד מגן, תרופות, מסכה. עכשיו אני לא שם מסכה כדי שתוכלו לשמוע אותי לדבר ולהבין אותי ברור, אבל אם זה לא היה מצולם, כמובן שאנחנו עובדים עם מסכה וכל אמצעי מיגון. ואני מתחיל עם המקשה 1500 גרם בדיוק, לפי משקל. בשלב הזה אני יכול להתפרק מהמשקל שלי, אני כבר לא צריך אותו. ונתחיל
העירוב. עכשיו אני מערבל במדרגה חשמלית. מה שחשוב כשעובדים המערבל זה לעבוד על מהירות מאוד נמוכה. מהירות גבוהה תעשה לנו המון כסף והמון גבוהות. העירוב צריך להיות מאוד מאוד יסודי עם המדרגה באזור ה-4-5 דקות, לערבב אותו תוך כדי מלמטה מלמעלה. עירוב מאוד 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 יסודי. זה היה העירוב הראשוני שלי. אחרי שהחומר שלי מעורבב טוב ויסודי, אני יכול עכשיו לחלק את הטיסות שלי. כשיש לי את התערובת הגדולה, שזה יהיה רוב החומר שיש לי, אני אעשה אותו עם הגוון הטורקיז הזה, מה שבחרתי, ולתוכו אני אחלק עוד כמה גוונים בירוק, בכחול, ואני אשחק איתם. כל צבע שאתם יכולים לעשות זה הכל לבחירה, מה שאתם רוצים. יש אצלנו כמובן את כל הפיגמנטים, בכל הצבעים, בכל הכמויות. אני אחלק קצת בכל כוס. עכשיו אני מתחיל עם הצבע הבסיס שלי. אני מתחיל עם הגוון הטורקיז. מבחינת כמות הצבע, אין לנו פה נוסחה או איזשהו חישוב מדויק. כמות הצבע היא נקבעת לפי הגוון שאתם אוהבים. כל אחד יכול להוסיף כמה שהוא רוצה, מי שרוצה את זה יותר כהה, יותר בהיר. זה רק לבחירתכם. אני מתחיל ממש ככה פנימה. עם המדרגה, כמו שאמרנו, במהירות איטית. נגיד המצלמה גם שתראו. ככה הגוון שלנו נראה. המטרה שלי בערבוב היא לערבב אותו כמה שיותר ולהעלים את כל הגושים. עד שהאבקה שלי תתמוסס לגמרי, תהיה אחידה, תהיה לה טקסטורה יפה, ואני אוכל לבדוק אותה. אני רוצה אותו יותר חזק ויותר טקסטורה.
עכשיו אני עובר לצבעים הקטנים שלי, קצת עם הכחול כהה. קצת מהירוק. מי שאוהב יותר להיות יצירתי גם יכול לערבב את כמה גוונים בתוך אותו כלי ולהגיע לגוונים יותר מיוחדים, יותר בהירים, יותר כהים, כל אחד איך שהוא אוהב. קצת מתחלת. הערבוב מאוד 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 יסודי. המטרה שלי היא ממש שכל האבקה, כל הפיגמנט יתמוסס, אני אקבל תערובת חלקה, אחידה, מטלית, יפה. עוד איזה דקה, 2 של ערבוב. שלי. חלק, אותו דבר, אני מערבב. כמובן, כמו שאמרתי, אפשר להוסיף יותר צבע ולקבל טקסטורה יותר חזקה, יותר מעניינת. אפשר לעבוד עם גוונים עדינים ולקבל גוון שהוא קצת יותר רגוע, שהוא חצי שקוף, כל אחד איך שהוא אוהב. שוב, יסודי, פיגמנטי, הכל יהיה אחיד, הכל יהיה חלק. לערבב, לראות שהכל תקין. וזה נראה. עכשיו השלב הבא שלי, לא טיפה אפילו יותר פה. עכשיו, כמו שאתם יכולים לראות, יש לי בחומר, באפוקסי, בגלל הערבוב, המון בועות אוויר, אוקיי? הדבר הכי טוב כדי לפוצץ אותם, והכי בטוח, זה להשתמש בספרי שלנו. יש לנו את הספרי שלנו, ספרי אנטי בבלס, נגד בועות. אתם יכולים לראות פה שפריץ אחד וכל הבועות נעלמו, החומר נהיה צלול. אני אעשה את זה כמובן בכל הכוסות, בכל הצבעים. וכמובן גם על הצבע בסיס שלי, לא חצי אדומי. עכשיו החומר שלי נקי וחלק, ואני יכול להתחיל לגזור אותו. בשלב הראשוני, אני נתחיל עם הכמות הגדולה, וממש נותן לה ככה כמה נקודות באופן אחראי.
עכשיו אני יכול אפילו להוסיף עוד צבע, שיהיה עוד גוונים. הצבע הזה לטעמי קצת מהיר מדי, אז אני אעשה אותו יותר חזק עכשיו. שערבנו אלכוהול, נוזף דברות, ואני ממשיך במזיגה שלי. ממש ככה, הכל. והשלב הבא הוא בעצם לפזר אותו. אני עכשיו רוצה למרוח אותו, שיתפלס לי לכל המקומות, לכל הכיוונים. אני יכול עם היד לעשות לו גם טקסטורות, צורות. מאוד מאוד דקה, עדינה. והשלב הבא, הכי כיפי אחרי שיש לנו את צבע בסיס, זה להתחיל לעשות לו את הגוונים, איך שאנחנו רוצים, לשלב אותה. עכשיו אחד את השני, חצי. ממש ככה. סטייל, גם שהוא יגיע לכל התיקונים. עכשיו, אחרי שמזגתי את כל הצבעים, אני אותו עם היד, עוזר להם, משחק איתם, להגיע לגוונים שאני רוצה, שילובים יפים. כל אחד ישחק ויעשה את מה שהוא אוהב. אני יכול לקחת גם את הספרי האלכוהול שלי, ספרי בקבוק גרועות, ותראו איזה טקסטורה מטורפת עושה להם.
לפתוח אותו, לעשות טקסטורה. ועכשיו, אחרי שכל החומר שלי כבר מוכן, מזגנו אותו, הגענו לשלב האחרון. השלב האחרון הוא בעצם להסיר את הכיסוי, להסיר את הדופן שעשינו עם המאסקינג טייפ, ולתת לחומר. לתת לחומר לנזול ולהתבלס כמו שהוא יודע. בצורה אחידה ויפה. לעשות לו דפנות חלקות. וזהו חברים, זה שיטת הפורינג, מאוד פשוט, מאוד קל, נותן לו 24 שעות להתייבש. מחר אני מגיע, המשטח שלי כבר חלק, מבריק, נקי, אני לא צריך לעשות עליו לקה, אני לא צריך ללטש אותו, אני לא צריך לעשות שום דבר. זה היתרון בשיטה הזאת, ובעיקר בחומר שלנו. האפוקסי שלנו הוא אפוקסי שברגע שעושים איתו עבודה, שהיא חלקה ונקייה, לא חייב לעשות פה גימור, עושה לנו המון עבודה והמון חומרים נוספים ועלויות נוספות. אז זה הכל היום חברים, מי שרוצה, המספר טלפון שלנו יהיה פה בסרטון, אתם מוזמנים לשלוח הודעה, להתקשר, להגיע אלינו, ברחוב המלאכה 18 רעננה, לקנות את החומרים, לקבל הדרכות, בכיף, אנחנו פה בשבילכם, להתראות.